נדבר על עולמות היזמות והכסף בלי לבלבל את המוח. רועי ויניב, אנשי עסקים מצליחים שחיים ונושמים את העולם העסקי, מייסדי מכללת פסגות ורשת חללי העבודה דוגדר, בפודקאסט שילמד אתכם איך להתנהל נכון עם הכסף וידבר איתכם תכלס בגובה העיניים. אז בלי לבלבל את המוח. מתחילים. טוב, נושא מאוד מאוד קרוב אליי ואליך, נושא של חללי עבודה משותפים שלי ושלך, רשת חללי עבודה דוגדר. כמו שכולם יודעים, ומי שלא יודע, אנחנו, אני ואתה יניב פועלים במספר כובעים, יש לנו את מכללת פסגות, שזה היום בית ספר ללימודי שוק ההון, נדל"ן את ויזמות. אתה שרואים אותי בחום נהייתה פסגות, פסגות. כן, על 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 בוא, בוא שעכשיו יכירו עוד משהו. שישה סניפים, אופרציה של ממש להוציא אנשים להבנה פיננסית, אנחנו מאוד מאמינים בזה, יש לנו את הכובע האישי שלנו שיש לנו... מתעסקים בנדל"ן ובפן האישי, ויש לנו את רשת חללי עבודה דו גדר שבשנת 2016 קמה רעיון, סניף אחד בראשון לציון בעזריאלי, בקניון עזריאלי בראשון לציון, קומה 5 ו-6, ויש לנו עוד אחד בעיר ימים בנתניה, קומה 9 ו-10. מפעל מדהים שאני גם ראינו בו קישור בין פסגות לבין חלל העבודה. אתה יודע, אנחנו עושים שם, בשנתיים האחרונות היה קורונה, אבל היינו עושים שם הרבה כנסים עם אנשים מאוד, תכף נדבר גם על זה. מיזם שהוא מאוד זה, ואני דווקא רוצה לדבר עם אנשים, עם... להעביר מסר פה לאנשים על הקושי שעברנו, איך הדבר הזה נולד. בואו בוא קצת נספר את הדברים האלה, לא רק את הדברים הטובים. <אח> <אח> כן, זה... בכל חלל עבודה שיש לנו זה באזורי 2,000 מטר, זה דבר מאוד מאוד ענק. זה בדרך כלל שתי קומות משרדים, גם אם זה בעזרילי ראשונים וגם אם זה בעיר ימים. <אח> בכל חלל עבודה יש לנו בערך 120-140 <אח> משרדים. זה אומר שבכל חלל עבודה נמצאים אצלנו וסוחרים איתנו בין 80 ל-120 חברות, רובם טכנולוגיה, זיקה להייטק, הרבה דיגיטל, הרבה יזמים, שזה כיף מאוד גדול, שזה העולם שאנחנו מתעסקים בו. ולמעשה, מעבר לנדלן, אנחנו, אנחנו לא מגדירים את עצמנו כחברת נדלן, כי אנחנו לא רק מזכירים משרדים, אנחנו למעשה נותנים להם את כל הנטוורקינג, אנחנו מספקים להם קהילה, אנחנו מספקים להם תוכן, נכון. תוכן מקצועי, ליווי יזמי. כלומר, כל העולמות שאנחנו מהם צמחנו, אנחנו למעשה משליכים אותם לדוגדר, ואגב, משם היה הרעיון לפתוח את דו אני חייב לקטוע אותך, אתה זוכר שאני ואתה התחלנו לפני 20 שנה, היינו, אתה יודע, שני ילדים שהתחלנו בחדר, של, בחדר שלך, בחדר, בחדר שלי, ו, ותמיד הנטוורקינג, כאילו, תמיד אמרנו... מי יעשה לנו אתר? מי יעזור לנו? עם מי מתייעצים? מי מתייעצים? אתה יודע, היום אתה אומר, כאילו, אם לי היה את זה לפני 20 שנה, איפה הייתי היום? כאילו, תסכים איתי כמה החיבורים האלה, פתאום מי שאתה רוצה קופי-רייטר, יש קופי-רייטר, מישהו מתכנת אתר, יש תכנת אתר, יש מעצב, יש... אתה זוכר כמה היה לנו קשה לאתר את האנשים? כן, וגם ברמה המנטלית, נכון, זה מאוד נחמד שאתה יושב בחלל עבודה, ואתה חלק מ... אתה אומנם חברה של שלושה, ארבעה, חמישה אנשים, אבל אתה חלק אבל זה מאוד נוח לבנות אתר, או לקבל שירותי דיגיטל, או לפתח אפליקציה תחת מישהו שיושב אותך באותו חלל. אבל מעבר לזה, ברמה המנטלית, שאתה יזם, אתה לבד. מאוד כיף בזמן שאתה הולך לשתות קפה, בזמן שאתה אוכל צהריים, בזמן שאתה רוצה רגע להתאוורר. לדבר עם עוד יזמים כמוך, נכון. לשתף, לשמוע את הקשיים שלהם, לקבל את האנרגיה מפרים שלהם, אותך. לקבל רעיונות. בוודאות, זה שאתה חלק מעוד יזמים, ואתה 8, 10, 12 שעות ביום נמצא עם עוד אנשים נדבק. שכל היום מייצרים עסקים, זה מדבק, לגמרי מדבק, נכון. ואני חושב שזה היתרון בחללי עבודה שלנו, ובאופן כללי, אנחנו לא היחידים בישראל שיש להם חללי עבודה. <אח> <אח> היתרון הגדול זה שאתה נמצא עם אנשים כמוך, ואחד מפרה את השני. עכשיו, אני רוצה לדבר דווקא לנקודה, אתה יודע, אם אני משווה בין שני עסקים, בין פסגות לבין רשת חללי עבודה דו גדר, אתה יודע, גם דיברנו על זה בזמנו, אתה יודע, פסגות זה היה מדרייב, מתמימות, ממשהו גדול שאתה רוצה לעשות. אין תוכניות עסקיות, אין כלום, אתה יודע, יש ויז'ן ורצים ורואים קיר ומפרקים את הקיר. ותמיד יש את הדיון הזה, שאומרים לך, לפני עסקה, תוכנית עסקית, לפני, כאילו, אתה יודע, יש פה את הכל, ובדוגדר דווקא עבדנו הפוך. לפי הספר. תוכניות עסקיות, ואקסלים, אני ואתה, ופיננסים, אתה יודע, עשינו שם חישובים ברמה מטורפת איך לחלק נכון, עשינו שם עבודה, אני זוכר, אני חושב שזה... קודם כל, כל זה נכון. אין דרך אחת להצליח ביזמות בעסקים. כי הספר אומר, אקסל, זה... נכון. Uh, גם כשיום מישהו בא אליי ומי שמכיר אותי יודע שאני פעם בשבוע מקדיש פגישה של חצי שעה למי שרוצה להתייעץ איתי, בכיף. לפתוח עסק, יש לו עסק, השקעות בשוק ההון, השקעות בנדל"ן, בכיף, ללא עלות, אני נהנה מהפגישות האלה, אני לומד, אני מקבל חזרה, uh, וזה נהדר, ו ולכולם אני אומר, אתה חייב תוכנית עסקית, אתה חייב יעדים ברורים, מחקר שוק וכל הדברים האלה, אבל אם אני מנתח אחורה, באמת שאין דרך אחת נכונה להצליח. אם אני מסתכל, ואני חושב שזה הכל עניין של גיל, את פסגות פתחנו שנה אחרי שהשתחררנו מהצבא, לא עבדנו. היינו, מה ידענו? מה, היינו סוחרים בשוק ההון. היינו יושבים בבית סוחרים, עם זה יצאנו לשוק. ופתחנו את המכללה מהמקום של שני חבר'ה צעירים שהשתחררו רק לפני ש... אה, שנה, אבל הייתה להם תשוקה מטורפת לטרוף את העולם, ואיך אני אומר, מה להצליח, ולא משנה מה. ועם זה באנו, לא באנו עם תוכנית עסקית, לא באנו עם ניסיון תעסוקתי אפילו, אני לא מדבר בניסיון עסקי, לא באנו עם ניסיון תעסוקתי, לא באנו עם סביבה תומכת, לא באנו עם שום דבר אה, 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 שנכון, וככה אני ממליץ לאנשים לפתוח עסק היום. באנו הכי תמימים שיש, אבל התמימות, אבל הטירוף, והרצון, והמוכנות שלנו לעבוד הכי קשה שיש, ולא משנה מה, בסוף נצליח, ותראו איפה פסגות היום. מצד שני, כשפתחנו את דו גדר, פתחנו אותה כבר בגיל כמעט 40, אחרי 18 שנים שיש לנו כבר עסק, מאות עובדים וכדומה, פתחנו אותה עם, כמו שרועי אמר, תוכנית עסקית מסודרת, לקחנו את גיאוגטוגרפיה, אחת מחברות המחקר הגדולות בארץ, שעשו לנו מחקר באיזה אזור לפתוח. לא רק באיזה אזור לפתוח, מה הביקוש לאיזה גדלים משרדים? משרדים של 1, 2, 3, 4, 5, 6, מה סוג... האוכלוסייה שאמורה לבוא אלינו יותר הייטק, יותר יזמות, יותר דיגיטל, מחקר מאוד מעמיק. ואם זה היה נכון, זה היה מצוין, התכנון הזה. אז לכן, מה המסקנה שלי מזה? שאין באמת דרך אחת להצליח. הצליח לנו בדרך הזו, כי התאימה אז מאוד לילדים צעירים, שהיה להם את הטירוף הזה להשתחרר מהצבא ולהצליח בגדול בעולם היזמות, ותשוקה לא נורמלית, לבין אנשים שהגיעו אחרי 16-18 שנים של עשייה עסקית, ויש להם כבר עסק גדול מאחוריהם, ויש להם כבר ניסיון עסקי, והם הלכו, מה שנקרא, לפי הספר, וזה ככה נכון לעשות. אבל אני אגיד עוד משפט, ש... ש אני לא, לא, לא אשכח את זה, אתה יודע, עם, עם התשוקה וה, ולראות משהו, עם זה אי אפשר להתווכח, שאני ואתה רוצים משהו, זה, זה על 400 קמ"ש. אם אתה שואל כמש. אותי, תוכנית עסקית ומה שנקרא עבודה לפי, הסתר, לפי הסדר, ותשוקה, ורצון לעבודה קשה והתמדה, חד משמעית, השוקה זוכר, והרצון לנצח אני זוכר, את אתה יודע, בסוף אנחנו עובדים עם אנשי מקצוע, דוגדר לא קמה עם רועי ואני ואפילו עם האדריכל והמפקח בנייה, הרי יש, בנינו סביבנו צוות, זה לא, אתה יודע, עכשיו רק רועי ואני, והאדריכל אפילו היה תמיד אומר לנו, אני לא אשכח את זה, בפגישות האישיות היינו נפגשים איתו איזה 4-5 פעמים בשבוע, איזה סשנים של 5-6 שעות. אמר תמיד אתם מוציאים ממני משהו שאני לעולם לא האמנתי, כאילו... רנן אתה... אמר לי, במקביל אלינו, הוא גם תכנן, אם אני לא טועה, איזה מלון מאוד מאוד גדול, בהשקעה אני חושב שזה איזה 60 בחול. שקל, כן, בחול. בחול. כן, משהו מאוד מאוד גדול. הוא אומר לי, תקשיבו, הזמן שאני משקיע בכם, החשיבה שאני משקיע בכם, הזמן שאתם לוקחים ממני, הוא הרבה יותר מהפרויקט שהוא הרבה יותר גדול, והשכר תרחש לי הרבה יותר גדול. כן, אי אפשר להגיד לכם לא, אתם, אתם מטריפים, יש לכם אנרגיה, אתם מדביקים אותי, אי אפשר להישאר אדישים אליכם. וכן, זה טיפ מאוד מאוד גדול, שרוצים, שאתם רוצים פרויקט, וזה פרויקט ענק, שתבינו, לבנות חלל עבודה, זה 120, 140 חברות יש אצלנו, זה משהו ענק. בהשקעה ענקית, ויש לכם אדריכל, ויש חברת פיקוח, ו וחברת בינוי, ומלא בעלי מקצוע. יועצים. הם לא עובדים רק כי אתם משלמים להם כסף, אתם צריכים, מה שנקרא, לגרום להם גם לעבוד בשבילכם, לא רק בשביל הכסף. וזה בא עם, ה עם התשוקה והאנרגיה. <אח> ואני תמיד טוען ש... יש לי את זה תמיד דיונים עם אנשים, שאני טוען שהיום שה הנושא של הרמה הבין-אישית, הפסיכולוגיה הרגשית היא, היא נורא נורא קריטית, תסכים איתי, לא רק, ל, ל, רק כל הזמן מדברים איי-קיו וללמוד, הנושא הבין-רגשי הוא מאוד מאוד קריטי, וגם לראייה, כל התשוקה הזו, גם אני לא יודע, אני, אני לא יודע מה המאזינים שלנו יודעים, זכינו גם מקום ראשון בשנת 2020 בסדר גודל לארג' גודל, גודל של החלל עבודה, מקום ראשון באתר ספייס-אנטר של חלל העבודה הכי, הכי מוצלח לשנת 2020, זה היה מטורף, בעזרי לי ראשונים, זה, בטח אתה זוכר את הדבר הזה, זה היה, באותו יום שקיבלנו את הידיעה הזו, זה היה בשבילנו דבר כי, מדהים כי על תמיד, כל העשייה. כי זה תמיד אני אומר לאנשים, טיפ אחד גדול שאני אומר לאנשים, תהיו מקצוענים. תהיו מקצוענים. בכל דבר שאתם עושים, תהיו מקצוענים. אני זוכר גם בדו גדר. אני אומר לכם, ברמת הכוסות, תבינו, זה, זה ענק. אפילו ברמת הכוסות שיהיה שם, אני ורועי ישבנו וראינו מלא דגמים ובחרנו, יכולנו להגיד לספק, חבר, תביא לנו כוסות לשתייה קרה, תביא לנו מכונות קפה, תביא לנו את האלומיניום הזה למשרדים, יש שם כאילו מאות מטרים של אלומיניום, תביא לנו את הספק, לא, כל דבר הלכנו ובדקנו וש... תהיו מקצוענים, כל דבר שאתם עושים תעשו בצורה הטובה ביותר, ואני יכול להגיד לכם, ולא בשביל להשתחצן, מי שמכיר אותי יודע שאני בנאדם הכי לא שחצן בעולם, אני זוכר גם שפתחנו את פסגות ואני הולך איתכם עוד אחורה. היינו ילדים שהשתחררו מהצבא ורצינו לשכור מקום, כיתות, וחשוב לנו היה לשכור מקום מאוד יפה. אני זוכר שבאנו לאחד הבניינים הגדולים בפארק המדע הרחובות, זה היה לב הקונגרסים, לפגישה עם בעל הנכס שיזכיר לנו מקום, אמרנו, רגע, זה מקום מאוד מאוד מבוקע, זה היה חלל כזה מאוד מאוד יוקרתי, אמרנו, רגע, למה הוא יזכיר לנו? הם יגידו, מי אלה, שני חבר'ה צעירים, כמו ילדים, למה שאני אתן להם עכשיו את הנכס? אני זוכר. מה עשינו? פשוט, זה, זה אני אומר, תהיו רציניים. הלכנו לפני הפגישה, לא באנו עם הבגדים שאנחנו הולכים ביום-יום. ילדים, מה לבשנו? טישרט וג'ינס. הלכנו, כנראה, אני זוכר, מגולף, הלכו לגולף, קיינו בגדים. קיינו איזה מכנס אלגנט, כזה שלא ישב עלינו, היינו, לא, זה לא היה לבוש רגיל. חולצה מכופתרת, עניבה. ממש התחפשנו. באמת, אני לא מתבייש לומר, התחפשנו לאנשי עסקים רציניים, ולא הייתי עוד איש עסקים. אבל מה לעשות, הייתי צריך להיראות רציני בפני המקום שרוצה להזכיר לי נכס. ולזה אני אומר תמיד לאנשים, תהיו רציניים. אתם עושים משהו, אל תעשו חפלאפ, <אח> אל תעשו אותו על הדרך. אם אתם לא מקצוענים ולא מתכוונים לעשות את זה בצורה הכי רצינית שיש, אל תעשו. אתה יודע למה אני צוחק? הזכרת את זה, הזכיר לי את הכתבה שהייתה לנו בגלובס. משקיע בפיג'אמה. של ספיר פרץ. של ספיר פרץ, שהיה לנו שם, אתה יודע, את התמונה עם העניבות שלי ושלך, כאילו, כמה, זה גם, באישי זה כיף. שאתה מתלבש ואתה קם בבוקר, זה, זה לא רק... עכשיו, כן, אבל אז זה היה לא הלבוש הרגיל שלנו. אני רוצה דווקא, בואו קצת נסטה, בואו קצת נדבר על האתגרים שה, שהיו לנו, אני רוצה לדבר על, על האתגר הזה, אחרי זה אני רוצה שתיתן את האתגר של פסגות, מה שקרה, אתה תספר את הסיפור. האתגר של, ה, של הקורונה, וזה, טוב, עוד פעם, אני, ת, לא, אני תמיד אוהב לדבר גם על הקושי שהיה בדרך, ולא רק על הדברים הטובים, ולהגיד לכם שזכינו במקום ראשון. הקורונה שפרצה לנו במרץ 2020 באה לנו משום מקום ואני לא אשכח, אני, ביום אחד פתאום ענף המשרדים, ביום אחד, אני לא אשכח את זה, הכל, הכל, הכל קרס, הכל התמוטט, סוחרים התחילו לברוח. היה לנו אפילו בפן האישי שלנו איזה 40 אחוז ירידה באנשים שסחרו... <אנשים> מה זה, היינו ב-100 אחוז תפוסה לפני הקורונה. ביום אחד 40 אחוז. ושבוע אחד, 40%. שבוע כזה, ירדנו לבערך 40 אחוז תפוסה. <אנ> <אנ> המקום מתרוקן. בדיוק, ואז אתה, אתה נכנס לאיזה שהוא לוב ואתה אומר... יש פה שינוי הערכות כיוון, ואני זוכר שעשינו ישיבות ביחד עם יעל המנכ״ל שמוביל את הדבר הזה, אני ואתה, ו וישבנו ואמרנו איך אנחנו, לאן התחום הזה הולך. ואני לא אשכח שתמיד ישבנו בשיחות ואמרנו שדווקא חלל העבודה, והיום אנחנו רואים את זה, זה הולך להיות הדבר הבא. ופשוט שינינו אסטרטגיה ושינינו חשיבה, וגרמנו לאנשים היום להבין שחלל העבודה היום... היום שאתה הולך סוחר משרדים, שדיברנו על זה בפודקאסט הקודם, אתה, אתה יש לך אה, אה, יש לך ערבויות אישיות, יש לך אה, אה, ערבויות אה, על הנושא של השכירות לפחות שלושה-ארבעה חודשים שסוגרות אותך תזרימית, יש לך לדאוג לניקיון, יש לך לדאוג לשיפוץ, יש לך לדאוג לאינטרנט, יש לך לדאוג לכל כך הרבה דברים שהבנו שהעולם הולך להשתנות, ואמרנו שעם אורך רוח, הדברים בסוף אה, אז השתנו. אז מי ששומע ו... אותנו, אני מאוד אוהב את הנושא הזה, כי... כולם מדברים על הצלחות בעסקים, אבל צריך להבין שתמיד יש קשיים בדרך. החוכמה זה לעבור את הקשיים ולא להילחץ וחלילה להישבר. אז מה אתה יכול לבוא ולומר, אם אנחנו רואים את המקרה שלנו בקורונה, שזה לשוק המשרדים ולחללי העבודה בחודשים הראשונים, זה בוא נגיד, זה אחד הדברים שהכי נפגעו, וצלחנו את זה, והיום התחום הזה מאוד מאוד פורע. אז מה הטיפ שאתה יכול לתת להם? הטיפ שאני אומר, קודם כל, לא להיות קפוא. הרי ברגע שאתה נכנס לאיזשהו משבר ואתה כפוא ואתה לא מגיב מיד בפעולות, אתה כבר נכנס ללופ שאתה לא יוצא ממנו, כאילו זה כאילו מבחינתי אני זוכר, לא הייתי כפוא ונכנסתי מה אני עושה, הכל חרב עליי, ישר טאק, שיחות ליל, ימים ולילות, אתה זוכר, לא היה לנו ימים ולא לילות. ما, איך פותרים את הדבר, מה, מה אנחנו עושים שינוי באסטרטגיה, איך אנחנו מביאים חברות הייטק, כאילו ב, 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 גורמים להם להבין שזה הולך להיות הדבר הבא, אני זוכר, היינו שינינו אסטרטגיה ממש ממש איך לגרום לאנשים להבין שזה הדבר הבא, וזה, וזה עבד, אבל לא היינו קפואים, לא היינו קפואים. לא כן, לגמרי, דוגדר לקח מאיתנו הרבה דברים, או הוציא מאיתנו הרבה דברים, אני חושב אחד הדברים, שאני תמיד אומר לאנשים, וזה אחד הדברים שמגבים אנשים מלהצליח, כי אני רואה יש הרבה חבר'ה טובים, עם איכויות טובות, עם יכולות טובות, עם רצון להצליח, ואתה רואה אותם אחרי כמה שנים, לא הגשימו את החלום היזמי העסקי שלהם. אתה אומר, לא הגשימו, והם, לא טוב להם עם זה, הם מרגישים באסה שהם לא הגשימו את החלום העסקי והיזמי שלהם, כי הם פשוט פחדו לצאת מאזור הנוחות. כי בהון הזה, להישאר באזור הנוחות ולא לצאת מאזור הנוחות, מעכב המון אנש, אנשים מלהצליח באזור היז, ב, בעולמות היזמות והכסף. אני יכול להגיד לכם עלינו בדו גדר, וזה אחד הדברים שהכי נהניתי לעשות בדו גדר, יצאתי מאזור הנוחות שלי של פסגות. כשאני בפסגות, אז אנחנו המכללה המובילה בארץ להשקעות נדל"ן ושוק ההון, מובילים. ובעצם זה שאנחנו מובילים לכל מקום שאנחנו הולכים, אנחנו רוצים להתקשר עם חברת דיגיטל ועם חברה כזו או אחרת, וכל הזמן אנחנו מקבלים, אנחנו לא פונים, אנחנו מקבלים מיילים מעובדים ומיילים ממרצים, שמכירים, רוצים לעבוד אצלנו וכדומה, יודעים לספק עבודה, זה, זה נוח, זה כיף. זה כיף. זה כיף להיות מוכר, מוביל, נהדר. כשפתחנו את דו גדר, מי היינו? היה המון חללי עבודה גדולים מאוד, ובאנו עם מותג חדש שנקרא דו גדר, מותג חדש, ובאנו לשוק, ואני זוכר שבאנו ל... לגדעון, אה, אה, סמנכ"ל, לעזריאלי, גדעון, אה, סמנכ"ל המשרדים בכל הארץ, אה, בחור מדהים, אחד האנשים הוותיקים בקבוצת עזריאלי. אה, להשכיר אה, אה, מקום, להשכיר שתי קומות בעזריאלי ראשונים, אה, ביציאה מראשון לציון, בכביש 431. וזה מגדל, זה מגדל מאוד מאוד מבוקש, שלא כל חברה יכולה לקחת שתי קומות שם. והוא בא ואמרנו רגע, מי אתם? כאילו, מי זה דוגדר? ואני זוכר שעד שלא אמרנו לא, אבל אנחנו גם פסגות, ורק אם, אני זוכר שרק אמרנו לו פסגות, הוא רק התחיל להתייחס אלינו. כשבאנו אליו בכובע של שני יזמים, שפותחים מותג של חדש של חללי עבודה משותפים, הוא אפילו לא רצה להזכיר לנו מקום, אני זוכר שהוא <אח> בא מה... הפסגות? זוכר שהוא... הוא פשוט מה... הכיר את הבית ספר. הכיר את הבית ספר, ואז הוא רק דיבר איתנו, וזה היה לו, לא, אני אומר לכם את האמת, <אח> וואלה באותו גלון לא נוח, שאני בא עם סגות למקום, וואלה רק, רק תזכיר מקום, יודעים שאתם עסק יציב, עסק של 18 שנה, עסק שאם הוא שוכר מקום הוא ידע לשלם, <אח> נהדר <אח> לכ... סוחר כזה ותיק. קל לי מאוד בפסגות, אבל כשאתה בא כעסק חדש, אתה לגמרי יוצר מאזור הנוחות שלכם, ואני יכול להגיד לכם שזה מצוין לצאת מאזור הנוחות, כי כל הזמן לשבת ולהיקבע על מקום שאתם טובים בו, מובילים בו, נוח, זה בדיוק המקום שיכול להכניס אתכם לאיזשהו מדרון חלקלק ולרדת למטה. כל הזמן תשאפו לצאת מאזור הנוחות, זה רק יגרום לכם להיות טובים יותר. נכון, ואני אני גם, אני גם חשוב לי להגיד, אתה יודע, אתה אומר פסגות הבית ספר, אבל אתה זוכר גם אנחנו... אני זוכר שהיה לנו תאריך יעד של 20 לספטמבר לפתוח את חלל העבודה דוגדר ועם הקשרים שלנו של לספטמבר, פסגור... 20 לספטמבר 2017. 2017, נכון, ועם הקשרים שלנו הבאנו את ליאור כלפון, שאנחנו בקשר אישי איתו. כולם ואת, מכירים אותו מרמזור. מרמזור, אבל נכון. אבל ליאור כלפון, ו... מי שלא יודע, הוא קודם כל יזם, הוא נכון, גם יזם. נכון, רס קינסליך הבאנו אותו לאירוע פתיחה. אז הוא כאילו, לא היה ראש עיריית ראשונות. בדיוק, הוא היה סגן לדעתי, והבאנו כן, את, זליחה, את אותם אפשר, אנשים, פרופסור זליחה, עשינו אותו אחרי זה בדוגדר נתניה, כאילו, חיברנו את כל המערכת הזו והבאנו את הקונקשנים האלה לממברים שלנו שם, וזה היה מדהים. אמרת גם את העניין של הפתיחה. תבינו, לפתוח חלל עבודה זה לבנות, לבנות אלפיים מטר, לבנות. מאפס. מקבלים 0. נכס במעטפת, ואתה צריך לבנות נכס, מי שמכיר שנמצ... את חללי העבודה שלנו מדו גדר, זה רמת דיזיין סופר מטורפת. ו... אני זוכר שנתנו תאריך יד שתוך ארבעה חודשים אנחנו פותחים. הסתכלו עלינו כאל משוגעים, <laughs> האדריכל אמר באותו רגע, אני כבר כמעט לא רוצה לעבוד אתכם, אנחנו הולכים לכישלון. <laughs> המפקח אמר, אני לא לוקח אחריות. אמרנו להם, אל תדאגו, זה יקרה. <laughs> ואני יכול להגיד לכם שזה טוב, כלומר, מה הטיפ שלי בעניין? ועמדנו ביד, תלחיצו את עצמכם. תציבו יד שהוא טיפה מלחיץ, <laughs> שהוא טיפה מאתגר, ואני אומר לכם, סגרנו תאריך פתיחה, <laughs> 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 הזמנו את ליאור כלפון, <laughs> <ליו laughs> <laughs> בן אדם מאוד מאוד עס עשינו ממש אירוע, סגרנו חוזים של כבר לקוחות שרצו להתחיל, התחייבנו על הכל, כי בסופו של דבר אם אתם מלחיצים את עצמכם, קצת משהו מאתגר, אתם תאבדו בו. אל תפחדו מלתת משהו מאתגר, יעד מאתגר ולעמוד בו. זה טיפ שממנו למדנו את זה. טוב. אז זה היה התכלסה של כל ה... אני חושב שדיברנו הרבה תכלס, לצאת מהאזור נוחות, אמרנו הנושא של התשוקה, אמרנו דברים ש... ש... שגם אין דרך אחת לפתוח עסק, הנה, בדיוק, הצליח לנו לא בדרך תוכנית... הכי לא נכונה, בלי תוכנית עסקית, בלי מחקר, כן. והצליח לנו מאוד שעשינו את זה, מה שנקרא, ביי דה בוק. בסוף מדובר באנשים, זה, זה מה שאני רוצה בסוף, זה מי מוביל את ה... את הדבר. וכמה מוכנים לעבוד קשה ולהתמיד בדרך למטרה. זה אומנם קלישאה, אבל זה ככה. עם זה קשיים עובד. בדרך. קשיים בדרך. לא לשכוח. חבר'ה, שיהיה לכם בהצלחה. היה כיף, ביי, יניב.